באתי לעקוב מקרוב אחרי הפעולה של האוגדה באמצעות היחידות שלה. אוגדת איו"ש למעשה עושה מבצע אוגדתי מאוד איכותי. רחב של ג'נין, של טול כרם, נור א-שמס, פארה, בכל המקומות האלה, וגם הקשר בין המקומות השונים, שזה דבר מאוד חשוב. יש 20 מחבלים שנהרגו. כל מחבל כזה היה יכול לפגוע באזרח או באזרחים במדינת ישראל. אתם רואים מה קורה, והדברים האלה הם מאוד חשובים. מי שאוחז בנשק, מנסה לפגוע באזרחי ישראל, מתכנן פיגוע, משלח לפיגוע, זה אנשים שאנחנו הולכים לעצור אותם. מי שלא נכנע, נלחם, נפגע ונהרג. אין משחקים בדבר הזה, ואסור לוותר בשום נקודה ובשום דבר. יש פה הרבה גורמים שמנסים לבוא מבפנים, מקרוב, ולצאת החוצה ולפגוע בנו. ראיתם את הפיגוע בתל אביב לא מזמן, אלה דברים שיכולים לקרות בכל מקום, זה קורה בכל מקום ברחבי מדינת ישראל. ואנחנו לא מעססים. מי שבא מקרוב ומנסה לברוח, סוגרים עליו ומטפלים בו, ומי שננסה להגיע מרחוק ולפגוע בנו, אנחנו גם מטפלים בו בשיטות אחרות, במקומות אחרים. לכן, כל התהליך זה תהליך של שיתוף פעולה. קודם כל צה"ל, שב"כ, מג"ב, עובד מצוין, זה לזכות האוגדה והחטיבות, מרשים מאוד. והדבר השני זה מיקוד של כל הגופים שעוסקים ברמת השטח. בראש ובראשונה הלוחמים, אבל מעל זה הכוחות העיקריים שנותנים לזה מענה. מודיעין, שב"כ, פעולות האגמית, אם צריך סיוע אוויר שפועל לאחרונה הרבה יותר. אנחנו פתחנו את זה לפעולה מאז שאני החלטתי את זה לדעתי לפני כשנה. והתוצאה של זה היא תוצאה שהיא חוסכת לנו חיי אדם. אנחנו עושים את זה במינון, לא בכל מקום, אבל איפה ש... הזמן ומרחב מחייבים, או לחליפין, המקום מסוכן מדי, אנחנו פועלים מהאוויר, והפעילות הזאת היא גם משולבת, נראה לי שהיא הפכה להיות חלק מהעסק. זהו, אז תמשיכו, תבצעו את מה שצריך, מאחל לכם הצלחה, בעיקר לבצע את המשימות ולשמור על עצמכם. תודה רבה. תודה רבה לכם.